ואיך אנחנו בעצם רצינו לעשות את זה. קודם כל רצינו לנסות לייצר שני תהליכים. תהליך אחד של ריחוק של כל הנושא של ניהול וניצול של יתרות, ניהול של יתרות והדרך של איך לא להפוך אותם לתקציב המדינה. מי שדחף בנו לכיוון הזה זה הייתה גם ממשלה, גם ראש הממשלה וגם חבר הכנסת גפני. מאוד, כי כשאנחנו הבאנו בעצם איזשהו מתווה על איך ממשלה יכולה במקרה חירום לקבל את הכסף הזה, הם שמו על זה עוד כל מיני חגורות ושלייקס שיהיה יותר קשה. זאת אומרת שהם בעצם, אמרתי, אתם מבינים מה אתם עושים? אמרנו, כן, אנחנו מכירים את עצמנו. אז אתה אומר על ההגדלה מ-65 חברי כנסת ל-70 למשל? כן, כל מיני דברים שיצטרכו, שאתה צריך ללכת דרך כל מיני מנגנונים, הלוואי. שזה יישאר באמת לחיסכון, זה היה המטרה. בדיוק, שזה לא פתאום יגיד, יש פה 5 מיליארד שקל, בוא יאללה, בוא נכניס את זה. אז זה דווקא היה מאוד מאוד יפה. הכנסנו גם מערכת ניהול מקצועית, אני חושב שאפרופו אנחנו